טוב, עכשיו נעבור לדבר על מה זה חוק זכויות יוצרים. יש אתמול עבר בכנסת תיקון מספר 5, אם אתם רוצים לדעת. חוק זכויות יוצרים, ומה זה אומר בדיוק? מה, האם מותר לנו או בעצם אסור לנו? כלומר, אם אנחנו צופים באיזשהו חומר באינטרנט, סרטים, יוטיוב, כל הדברים האלה, אנחנו עוברים עבירות בעצם, זה, אנחנו משתמשים בחומרים גנובים. עורך הדין ערן פריזנטי הוא סנגור, ארגון זירה שמייצג את מפיקי התוכן בישראל. ישראל. שלום עורך הדין פריזנטי. שלום, זה לא סנגור, זה עורך דין. עורך דין, יפה. ואנחנו מבינים שהחוק שעבר בעצם הוא מטפל יותר פחות באלה שצופים, אלא יותר באלה שמפיצים את, את אותו תוכן שאין לו, להם למעשה זכויות על התוכן הזה. נכון מאוד, אנחנו מדברים בעצם על תיקון לחוק זכות יוצרים שבא לסייע לאכיפה נגד גורמים שבעצם מבצעים את ההפרות, מפיצים את ההפרות ומרוויחים מההפרות האלה, ולא מדובר בתיקוני חוק שבאים לרדוף את המשתמשים, שהם עושים מעשה שהוא לא בסדר ולא מוסרי ואולי הוא גם לא חוקי במקומות אחרים. כן, אבל תגיד, למה היה צריך את זה? אתה יודע שהתחום הזה של הפצת תוכן ללא זכויות ברשת הוא מתנהל כמעט ממש, אתה יודע, בלי שבכלל אף אחד מפריע לזה. ולמה בעצם עד היום זה לא היה פלילי? כלומר, אם אני הייתי לוקח חומר ומפיץ אותו, זה לא היה פלילי? זאת השאלה, אם מדובר על פרטים או שמדובר על חברות שעושות את זה. ואני דרך החברה רואה את את הסרט. לא, אז נעשה רגע סדר. קודם כל, חוק זכות יוצרים היו בו פעולות מפרות שהיו גם עבירה פלילית וגם עוולה אזרחית. פעולה של העתקה, פעולה של שכפול, הייתה עבירה פלילית. מה שעכשיו שינה החוק, שהוא גם הפך את מה שנקרא סעיף 15 של העמדה לרשות הציבור, זאת אומרת, מי שבונה אתר אינטרנט או בלוג או מפיץ באמצעים אלקטרוניים, גם קישורים לתוכן מפר, הוא עכשיו מבצע עבירה פלילית. קודם זה היה רק עוולה אזרחית. איך יפקחו על זה אגב? אכיפה וכו'. תראי, לצערנו אכיפות נעשות על ידי בעלי הזכויות. אנחנו מאוד מקווים שעכשיו שיש כלים נוספים לרשויות האכיפה, אז גם המשטרה תיכנס לעניין ביתר סט וברצינות. כמו שהיה בעבר עם עבירות של שכפול של דיסקים, של מוזיקה, של סרטים, שהיה יחידות של קניין רוחני, היו להם כלים אז, ועכשיו יש להם כלים גם לאכיפה באינטרנט. ואנחנו מקווים שהם יחד עם בעלי הזכויות יטפלו בהפרות האלה ולא ישאירו את זה כמו שהיה עד היום רק לבעלי הזכויות שגם מפסידים את הכספים וגם מממנים את האכיפה. תגיד, למה בעצם לא נוקטים בצעדים גם יותר משמעותיים נגד מי שצורך את התוכן הזה? כלומר, אנחנו ואנחנו בעצם נמנעים מלשלם על התוכן הזה. למה רק, או לא יודע אם רק, אבל למה בעיקר מטפלים באלה שמפיצים את התוכן ופחות ממי שצורך אותו? זו שאלה של מדיניות וסדרי עדיפות. בעלי התוכן לא מחפשים לרדוף אחרי המשתמשי קצה. הם רוצים את משתמשי הקצה כצרכנים וכמי שיהנה מהתוכן בצורה לגלית. הם לא מחפשים להפוך אותם לנרדפים. אבל אם אני יודע שיש עליי סנקציה מסוימת לפני שאני הולך להשתמש בתוכן שאני לא משלם עליו, או אתה יודע, אז אני אחשוב גם פעמיים. מי ימצא אותך בכלל, חגי? לא, יש דרכים, כן. יש פתרון יש לי תשובה לשני הדברים. קודם כל, גם המשתמש קצה, יכול להיות שהוא מבצע כל מיני עוולות, לפחות אזרחיות, בעצם בשיטת צריכת התוכן. וכדי להגיע למשתמשי קצה, אז היום החוק גם תיקן את העניין של חשיפת פרטי מעוול, אבל הכוונה שם יותר לאלה שמחזיקים את האתרים. משתמשי קצה, נכון, יותר קשה להגיע אליהם. בארצות הברית רדפו אחרי משתמשי קצה, וזה לא עשה טוב מבחינה תדמיתית לבעלי הזכויות. ולא יודע כמה זה הוסיף להצלחה של האכיפה, ופה בישראל אנחנו ממש לא הולכים לכיוון הזה. אוקיי, טוב, עורך הדין ערן פריזנטי, תודה רבה. ארגון זירה. בבקשה. שלום, שלום. עכשיו